וכעת אני רוצה להזמין אל הבמה את חתן הערב בכבודו בעצמו, את מחבר הכרך העשירי שירת ארץ ישראל ליריקה, פרופסור הלל ברזל. פרופסור הלל ברזל לא מפסיק להפתיע אותנו בכישרונו המופלא, בחריצותו ובספריו הרבים רבי היקף המשפיעים על כל חוקר, על כל סופר. ספרים שהטביעו חותם על הספרות העברית. כמות הספרים היא עצומה, שכבר הפסקנו לספור. אנו מקווים שפרופסור הלל ברזל יקבל סוף סוף את פרס ישראל, שהוא ראוי לו יותר מכל. אנחנו מדברים כל שנה, אבל אני חושבת שהגיע הזמן שמישהו שיש לו יכולת לעשות משהו בנדון כדי לתקן זאת, בשם רבים אני מבקשת שירים את הכפפה. תודה רבה. הערב הזה, דומים לו, שייך לז'אנר מסוים שנקרא ז'אנר של שבח. אריסטו בפואטיקה חילק את כל הז'אנרים בשני סוגים. ז'אנרים של שבח וז'אנרים של גנאי. לפעמים יש משהו באמצע, התחום האפור. וזה חייב להודות לכל אלה שתרבו לביצוע מבחינתי. לא יכול להיות יפה יותר מאשר אותם שבחים והלל שזכיתי בהם, ואני רוצה בראש דבריי להודות לכל אלה שבאמת נתנו לי את ההרגשה ששבח זה שבח, מה יש לדבר? וקודם כל למנחה, לחלי, שגם זכיתי בשיר שלה שהופיע על המסך, ותודה לברכת לכרמל, שבאמת תרחה הרבה, והיא באמת הפטרון, הפטרונית, אפשר לומר, לספרים שמופיעים, ותיאטרון ענבל ואני הולכים שובי זרוע. וכמובן אין מילים לפי כדי להודות לאברהם קנטור, שאני תמיד אומר ואני חוזר ואומר שהוא הכי עזר והכי סמך, אבל בשני בכתיב כפול, הכי בדברות של השומר הצעיר, הכי עזר באלף, אבל הוא גם הכי עזר והכי סמך, ובאמת בלעדיו לא הייתי מסוגל להגשים את התוכניות, כי אני יודע שיש לי על מי לסמוך, וכמובן ידידי היקר עוזי שביט, רב חובל מנוסה, ואני תמיד עומד נפעם כשאני קורא את הספרים הרבים שנכתבו על השירים, כמובן גם השירים עצמם, כמה ספרי שירה, כמה שירה עברית צריכה להיות אסירת תודה לעוזי שביט, גם כמורה, כפרופסור, גם כמשורר, וגם כמורדת שירה, מוציא, שמענו על האוסף המופלא של שירי יוכבד בת מרים, שאני כמובן הייתי צריך לקרוא אותם גם מן הספר המוקדם שהופיע בלונדון וגם בכתבי עת שונים. אני לא אומר מילה של התנצלות, כי בהיסטוריה אני למדתי מפרופסור קלאוזנר צה"ל שיש לחכות למפעל השלם, ולכן אני בספרים רבים אחרים אני עוסק במשורים חיים, וכך גם בטרילוגיה של העלמיה החצויה, אבל בשירה אני מאחל חיים ארוכים וטובים לכל אותם משורים שלא נגעתי בהם, אבל אין לי ברירה, אלא מבחינה היסטורית אני חייב לחכות, ואותו הדבר
אמור לגבי קבצים. כאילו הייתי מחכה לכל אותם קבצים שאוזי מוציא, אז לא הייתי יכול להתקדם, ולכן אותה מלאכת כינוס וחיפוש אני חייב לעשות בעצמי, כדי לא לפסוח. אלה שלומדים אצלי יודעים שיש לי השקפת עולם בהוראה ובכתיבה, זה עניין המכלול. ואני משתדל, זה לגמרי לא פשוט, ואולי לכן קל לי הרבה יותר לכתוב על שירה, כי אני יכול לומר לעצמי שהפתמה שיד אנוש משיגה, אני משתדל לקרוא כל שיר, אני משתדל לקרוא כל מסמך שיצא מידיו של המשורר, ואני משתדל גם לקרוא כמובן את המבחר ואת המיטב שבביקורת, ובביקורת יש הרבה דברים שחוזרים זה על זה, ולכן זה יותר פשוט מאשר להגיע למכלול השירה. אם המכלול השירה, מכלול כל מה שכתב המשורר, באשר לביקורת אני מוכרח בעצמי להיות השופט מה אני קורא ומה למה אני מתייחס, כן? אבל אינני הולך בשיטת ההתקבלות, כלומר, איך המשורה התקבל ומה נכתב עליו, זה סוגיה לחוד של ספרים שעוסקים כיצד התקבל המשורר, ואני עצמי ערכתי כמה ספרים לכיוון זה, ביניהם את הספר על עגנון ואת הספר על עזר, שדבר לא פשוט היה לבחור ולהסתכל ולכתוב את תולדות הביקורת על שני הסופרים הגדולים האלה. ואני כמובן מודה לפרופסור זיוה שמיר, ולא הפעם הראשונה שהיא מדברת על הספרים שכתבתי. ואני שמח, ואני גם שמח להערה על הצירופים, על סוד הצירוף בספר האחרון, גם אני לא יכול עכשיו להסביר את סוד הצירוף, אם כי אני רוצה לומר שאסתר רב ויהודה עמיחי, ברית ישיבות, וכתבתי צורות מהפכניות. מי שיעיין בספר יראה שבאמת יש, כל אחד מהם תרם מהפכה עצומה מבחינה צורנית. וגם מהפכות צורניות, כאשר מדובר ביצירה אומנותית, מהפכה צורנית היא דבר מאוד משמעותי, כמובן בלי לזלזל בתכנים, אבל מהפכה צורנית כמו אצל אמיר גלבוע, רציתי לכתוב סרטי ישנים, או הכל הולך, וזו היא מהפכה מיוחדת במינה, או הצירוף של יידיש ושונות שונות מצלבות ישירות, או יהודה עמיחי בספירה, באירוניה הכנוסה, בתוך הדברים, ואסתר רב במעבר מצורות סגורות לצורות פתוחות. כלומר, תמיד יש שיקול, ותמיד, כפי שאמר עוזי, יכולים להיות שיקולים אחרים על הספר האחרון, והשיקולים אני עוד אעמוד, אבל כיוון שאני אומר דברי תודה, אני רוצה גם לומר דברי תודה לכל ידידיי הטובים שנמצאים כאן. אני גם רוצה להודות אם אני אקבל מנה, בוודאי. אחד הדברים שלמדתי החשובים בהוצאת ספרי שירה זה למנוע טעויות בדיקות. ורעייתי בינה צילמה כל שיר שבחלקו מופיע, וכל שיר מצורף להקלדה במחשב, וכך ש... השיר בניקודו מופיע לעיני במקלדת ובמחשב, וזה כמובן מונע ועוזר, וכאן יש חברים שעוסקים בתחום הזה, אני חושב שזאת שיטה מאוד טובה, אבל היא מחייבת מאמץ נוסף מיוחד, ואחר כך בא העורך שי היקר, או הבאנו כאן, שהוא נגדן מעולה, ואם עוד חלילה נפלה איזושהי טעות, אז הטעות היא במקור, ואז כמובן יש סיכוי שלא יקום המשורר שרוחו, מישהו אמר שקל לכתוב על המתים משום שאין להם קול,
אבל מי יודע, אולי יש להם קול. ועכשיו אני רוצה לעבור באמת מסוגה של שבע ולומר, להתייחס לשתי שאלות, שאני חושב באמת שאלות ביקורתיות לגבי הספר האחרון. אין אדם משים עצמו וכולי וכולי, אבל בהחלט אדם שעוסק בכתיבה ברשות הרבים, אוזנו צריכה להיות תחויה לביקורת. ואני משער שיכולה להיות ביקורת בשני כיוונים, שידעתי שהיא עשויה לרחף ולבוא. הספר, כפי שכבר שמעתם, נקרא ליריקה, והוא עוסק ברחבת בת מרים, נותן יונתן ודליה רביקוביץ'. ושאלה ביקורתית אחת היא, למה חיכית עם הליריקה לקובץ העשירי? החסרי ליריקה אנחנו. השירה העברית, אחת מסגולותיה כבר מימי תהילים, שהגל אמר שזאת הליריקה הנשגבה ביותר בעולם, הוא לא אהב כל כך יהודים, הוא אהב יותר יוונים. אפילו תפילת חנה בספר שמואל, הליריקה והפייטנות, הפייטנות לא רק הייתה סדר העבודה ביום הכיפורים, ובלי לדבר על הליריקה הנפלאה בשירת ספרד, של הלוי או של גדול. טקסטואליות, ליריקה זה בלעדיות של האני, כן? זה השתקפות נפש, אבל בכל מקום שיש טקסטואליות חזקה, חייב להיות זולת. יושבת כאן ביתי האהובה שרה, שהיא חסידה של הפסיכולוגיה של אני זולת. אין שירה, אני אומר את זה במלוא ההכרה, אני מסתכל בהכללה. אין לך יצירה טקסטואלית, בעיקר בשירה שאין בה גם זולת. הרי בשירת הקודש העברית, אם תוציאו את אלוהים, אז אין שירת קודש, כן? הזכרתי את מזמורי התהילים. אני עם זמירות ושירים אהרוג, כי אליך הנפשי תהרוג. זו יהודה, תוציא את זה, אין לך שירה לירה. לא גבירון ולא רבי יהודה הלוי, לא יעזור שום דבר. גם אם אנחנו רוצים לדבוק כל אחד ובזכותו המלאה בחילוניות, אם אתה מוציא את הזולת הזה, מתוך שירת הקודש, גם משירת החול, אפילו אצל ילה, כן? אצל שלונסקי. אתה יכול להוציא את המומנט המטאפיזי, אצל אלתרמן אתה יכול להוציא. אצל ראה גולדברג, שכל שירה, והוא האור, היא לקחה מרבי משה, היא בנזרה, אומר, אני כתבתי ספר, בלי ההקשר הזה, על שירה בהתגלות. אני מצאתי להפתעתי שאין לך משורר עברי שאין לו לפחות שיר אחד של התגלות. וכאשר הטקסטואליות הזאת אומרת לא, אני האוטונומיה, זה חתך. זה חתך ברור. אבל אני רוצה להדגיש דבר אחד. הפילוסוף היהודי הגדול, הוגה הדעות בהיסטוריון, ישעיהו ברלין, שזכור לנו מתוך הכיפוד והשועל, אבל הוא אמר משפט אחד שמלווה אותי, וכדאי לזכור אותו, שכל המשפטים שאנחנו מבטאים, מתחלקים לשניים, או למשפטי עובדה, או למשפטי הערכה. אגב, השפה העברית חושבת שכל משפט הוא גם משפט הערכה, וככה גם באנגלית, סנטנס זה גם משפט. בכל זאת יש הבדל, אם אני אומר, יש מיקרופון, או מישהו יגיד, לא שומעים אותך במיקרופון. אבל מיקרופון זה מותר, אם לא שומעים אותך, יש בזה כבר מילה של מיקרופון. מה שאני מציין כקו התפר, אני מציין כעובדה ספרותית. אני לא בא לקטרג על מי שרוצה בטקסטואליות, או על מי שאומר, אני באפסי, או הכל תלוי, אם הוא משורר גדול.
רבי דוד דנו בעיניי משורת גדול מאוד, אבל הוא נפרד מהטקסטואלי. וזה אם כן, זאת הסיבה. זאת הסיבה, ודליה רביקוביץ' היא משוררת טקסטואלית שאין למעלה ממנה. אין למעלה ממנה, אני אומר את זה במלוא ההכרה והאחריות. בכל שיר שלה אתם יכולים לגלות צפונות, אוצרות שאין דוגמתן. מכמני טקסטים. מכמני מיתולוגיה. כיוון הדמויות, תחזיקי לי את זה. רגע, אני רוצה לתת דוגמה אחת. ויהיה השיר הזה גם שיר, שיר של עילוי נשמה. עילוי זה מלשון מעלה, כן? אבל אומר מראש, זוהי טקסטואליות שבנויה על המיתוס של ספר בראשית, על מיתוס גן העדן, על עץ הדעת ועץ החיים. זה בנוי על הטקסטואליות של הסונטה, כי זוהי סונטה הפוכה. הזהב, אותו זהב, הרי סונטה זה שיר זהב, זה 14 שורות, זה פשוט בנוי כסונטה הפוכה. שלוש וחמש בסך הכל זמן. והשיר נקרא חמדה. אולי אמר עוד דבר, שפרשת גן העדן נסמכה לשבת, ליום השישי. זה בדיוק הקטע בספר בראשית שמפריד בין הבריאה ובין סיפור הבריאה השנייה, אלה תולדות השמיים בארץ ויברם. הוא מתחיל הסיפור של אדם בגן העדן והעצים, וכולנו זוכרים את ההבדל בין שתי פרשיות הבריאה. חמדה. שם ידעתי חמדה שלא הייתה כמוה. והזמן ההוא היה יום השביעי בשבת. וכל בדי אילנות היו מתעצמים לגבוה. הוסיף כאן איזה פירוש, היום ידוע בחקר הדתות המשוות, ידוע מושג של אליאדה שנקרא אקסיס מונדי, כלומר ציר העולם, שבכל המיתוסים יש משהו שמחבר את הארץ לשמיים, עץ החיים ועץ הדעת זה אקסיס מונדי, זה לא עצים קטנים, זה עצים מלמטה ולמעלה. גלגל החמה, אז ידעתי חמדה שלא הייתה כמוה. שוב טקסטואליות, מה נוצר בבריאה? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה פרעמל, מה שנקרא, כלומר, כי זה פתיחה, אבל מה שבאמת נברא בהתחלה זה האור. אני קורא עוד פעם, והאור הלך מסביב שוטף כנהר, לנבוע גן עדן, ארבעת הנהרות. וגלגל העין את גלגל החמה חמד, אז ידעתי חמדה שלא הייתה כמוה. שוב אתם זוכרים שהשמש לממלכת היום והירח לממלכת הלילה, הכל חוזר לאותו מיתוס מופלא, ושוב זה לא חשוב, אני אומר זה מיתוס, אם יש אנשים שמפילם יותר במיתוס. הזהירו ראשי השיחים והאור לא ידע סבוע, מתח בגלי הנהר, ובכל אדוותיו ניצת, אף ראשי היה בעיניו, כתפוח זהב לגלוע, ואתם כמובן, בלי שהיד, כשאתם חושבים על הנחש, על התפוח, התפוח שנכנס למיתוס, אבל זה תפוח זהב, זוהי הסונטה שזה שיר זהב, ואהבת תפוח הזהב, בצדק הוא זה שביד בחר לקרוא מתוך הקובץ המופלא הזה. אז היו פה שלושה תרצטים, שלושה משולשים. ועכשיו הבית האחרון.
שושני נהר צהובות פערו את פיהם לבלוע, את אדוות הנהר בחובזן וגברו לעשב בשק. ואותו היום, על היום השביעי בשבת, וכל בדי אילנות מתעצמים בתשוקה לגבוה, ואז ידעתי חמדה שלא עלתה כמוה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור גילי ברזל על דבריו המרחיבים את הדעת.